חזרנו. לפני 10 ימים עמד מנכ"ל פייסבוק, מרק צוקרברג, בטישרט אפורה על במה בסן פרנסיסקו, וירה ירייה שבמונחי עולם האינטרנט פתחה מלחמת עולם, לא פחות. צוקרברג הודיע שהחברה שלו, פייסבוק, הולכת לפתוח שירות חדש של דואר אלקטרוני משופר. אין לנו שום כוונה לפגוע בג'ימייל, שירות המייל של גוגל המתחרה. הוא הודיע בנימוס צוקרברגי כזה, אבל לכל מי שצפה בו היה ברור, האיש מתכוון לרצוח את ג'ימייל. לפייסבוק יש 500 מיליון משתמשים. לג'ימייל יש רק 170 מיליון, אבל עוד 2 ביליון אנשים שרגילים לעשות גוגל כמו איזה רפלקס אנושי. במשך 10 ימים שתקו בגוגל ולא הגיבו לאש שנפתחה לעברה מסן פרנסיסקו. השבוע הסכימו ראשי החברה להכניס אותנו אל חדר המלחמה של גוגל ישראל, שם עובדים על תשובה לפלישה הגדולה. כתבתו של שי גל. מהרגע שנכנסים למשרדים של חברת גוגל מתפשטת בגוף תחושה כאילו נבלעת על ידי מנוע החיפוש של החברה. אתה פוסע לתוך עולם שצבוע כולו בגווני הלוגו של גוגל. זה מתחיל במזוזה, ממשיך ברהיטים, בכוסות השתייה, בפחים, בשלטים המונחים בכל פינה, במשחקים, בעטים, בשעונים. נראה שאפילו צבע הסוכריות בקבלה נבחר בקפידה. השבוע הגיעה לכאן קבוצה של מדריכים מתנועת הצופים. הם התכנסו בחדר האוכל על כיסאות בצבעי הלוגו כמובן, וזה התחיל כמו תמיד בסיפור הסינדרלה המוכר על 2 הסטודנטים מסטנפורד ששינו את העולם. כשאתם הייתם לכם בגן הילדים, לארי וסרגי לעומת זאת גמרו את הדוקטורט שלהם, אז הם לקחו לעצמם אתגר קטן לסדר את המידע שבאינטרנט. הצעירים הקשיבו בסבלנות. על החלונות השתקף שמה של חברת האינטרנט הגדולה בעולם. נראה כאילו היא חולשת על כל תל אביב. אבל אז הגיעה השאלה הבאה. אז מה אתם עושים באינטרנט?